היא הייתה שדרנית הרדיו המחתרתי של הלכי, הכל ממנו חששו הבריטים יותר מכל. היא גייסה פעילים, הזהירה את שלטונות המנדט ובישרה על פעולות צפויות כנגד המנדט. שם הקוד שלה היה אילנה. היא נתפסה על ידי הבריטים בעת שידור רדיו מחתרתי והוכנסה לכלא, לא לזמן רב. אלופת הבריחות ברחה פעמיים מהכלא הבריטי, ובמהלך אחת הבריחות אף נורתה ונפצעה. עם קום המדינה הקימה עם חבריה למחתרת מפלגה, אך לא נכנסה לכנסת. בשלב זה פנתה לשדה שהיה קרוב לליבה יותר מכל, התרבות. היא הבינה היטב את כוחה של התרבות והקימה במות לתרבות לאומית גאה. בדרכה להפוך לחברת כנסת ניפצה את כל תקרות הזכוכית שהעמידה בפניה המציאות הישראלית, וכך הפכה לאחד מסמלי המהפך של שנת 77. ב-1979, על מדשאות הבית הלבן, נחתם הסכם השלום בין ישראל למצרים. בזמן שכולם חוגגים כאקט של מחאה, חברת כנסת אחת קראה לגזרים את ההסכם לעיני כל חברי המליאה, ובהמשך הובילה את ההתנגדות לנסיגה מסיני. בדאגתה לעם בכל תפוצותיו, הייתה לאחת המובילות בהעלאת יהודי ברית המועצות ויהודי אתיופיה ארצה. ביצרה את מעמדה של ירושלים בתודעה הישראלית כאשר יזמה חקיקת חוק יסוד היסטורי, ירושלים בירת ישראל. היא לא אחזה רק בחרב, אלא גם בעת. אפילו דוד בן גוריון, מגדולי מתנגדיה, שיבח את כתיבתה והחמילה כפי שלא החמיא לאף אחד אחר. מנהיגה חזקה בעולם של גברים, פרצה את הדרך לנשים רבות שבאו אחריה, אשת חזון ופאשיניסטה. במרוצת השנים הפכה מודל לחיקוי וסמל לגאווה ישראלית, זכתה בפרס ישראל על תרומתה המיוחדת לחברה ולמדינה, והדליקה משואה בחגיגות יום העצמאות ה-66 של מדינת ישראל. גאולה כהן, סיפורה של לוחמת.